אורי הוא ילד בן שנתיים, ההורים קנו לו כבר מיטה חדשה, פינת יצירה, המון צעצועים, אבל מה עם הקירות? היום נפתיע את אורי בקיר מדהים של פסים ונצנצים. לפני שנתחיל, הערה לעצלנים שביניכם. התהליך שנציג בפניכם כעת הוא קצת ארוך ודורש שלוש חוות צבע שונות. אבל כפי שתראו בסוף, התוצאה שווה את ההשקעה. נתחיל בצביעה של כל הקיר בגוון שישמש רקע. גם אם אתם צובעים חדר לבנים או חדר לבנות, אתם יכולים לבחור בכל גוון שהוא. הימים בהם כחול לבנים וורוד לבנות חלפו כבר מזמן מן העולם. אופיר ומרגרית הצובעים כאן בגבל סגלגל, אותו בחרנו לחדר של אורי. כיוון שהוא קסום ומורגיע במיוחד. לאחר שסיימתם לצבוע את הרקע, יש להמתין כ-4 שעות לייבוש מלא. עכשיו שהצבע יבש לגמרי, אפשר לעבור לשלב הבא, יצירת הפסים. מודדים לאורך הקיר את המקומות בהם היינו רוצים להוסיף פסים ואת רוחבם. בעזרת עיפרון מסמנים את המיקום ומצמידים לשם מסקינג טייפ מוחלש. מה זה מסקינג טייפ מוחלש? מדובר בנייר דבק שעוצמת הדבק שלו הוחלשה על ידי הצמדה לבד או למגבת. אנחנו עושים זאת כדי לא להוריד צבע מהקיר כשנסיר ממנו את המסקינג טייפ. נמשיך לצביעה בין המסקינג טייפ. בחרנו בפסים בגוון שמנת עם נגיעה של סגלגל, דבר שיתאים מאוד לגוון הרקע. את המסקינג טייפ צריך להוריד כששכבת הצבע מעט לחה, בכדי למנוע קילוף של השכבה התחתונה. גם הפעם צריך להמתין כ-4 שעות עד לייבוש מלא. ארבע שעות עברו והגענו לחלק המפתיע של הצביעה. זוהי קופסה מסדרת האפקטים פנטזיה, שמעניקה לכל חדר מראה מיוחד במינו. הצבע הזה נראה לבנבן בזמן הצביעה, אבל אחרי שהוא מתייבש הוא הופך להיות שקוף ומנצנץ. אנחנו בחרנו באפקט הנצנצים. אבל יש גם מוזהב, מחליף גוונים ופנינה. לכל אפקט יש את הרקע המתאים לו. הצביעה נעשית בעזרת רולר קצות שיער כדי לפזר את הנצנצים שבצבע בצורה אחידה ויפה. זהו, החדר החדש והמדהים של אורי מוכן. כמו שאמרנו, הרבה עבודה, אבל בהחלט שווה את המאמץ.